להקליט. תודה רבה, ורה. This is our meeting number, if I'm not mistaken, 237. And today, Vera is here, Aviva is here, Shlomo will be in a moment here. Nechama, it seems, will not be because her father is very ill and he is hospitalized. And it seems that she couldn't come today until her father will be better. This is what in the hospital they are trying to do. The last week, I was with the flu, and I couldn't speak. So twice, Monday and Yom Hamishi, Thursday, we didn't meet. Today, I planned to go on with Nechama's offer to continue and read Hannah Blankstein, the writer from Vilna. But because Nechama will not be today, I guess that we shall wait until she will come in order to read further Nechama Blankstein's story. And I was aware that Nechama will not be today only a few minutes ago. And because of that, we have to change a little bit our program today. One of the possibilities for changing today the topic of our meeting can be if Aviva has some offer about a Yiddish text. What do you say, Aviva? Have you some text in Yiddish which you would want that we shall read and translate? Yeah. Vera? אפשר? מה השאלה, אני ורה? הייתי רוצה לקרוא קטיה מולודובסקי, כן? רגע, אני שאלתי את אביבה, ורה. שאלתי את אביבה, האם אביבה עונה לנו בצ'אט? אביבה כותבת מרק שאגל או בלה שאגל. אביבה קראה את זה, כתבה את זה? היא כתבה. האם יש לה טקסט שהיא רוצה שנקרא ביידיש? אני אסתכל עכשיו, אולי היא תכתוב. כן, תשאלי אותה. היא שומעת אותנו. אולי... כן, אבל היא לא מדברת. היא אמרה שצריך לחפש.
אולי היא לא יכולה. אתה יודע שתקשורת עם סיביר לא כל כך טובה. לא, ברור, ברור. אני שאלתי אם יש לה ביד משהו, להתחיל לחפש עכשיו זה ייקח זמן, וזה לא כל כך אפשרי. היא כתבה או חיים שלי של מרק שאגאל? האם יש לה טקסט? לא, אז אולי זה יש ספר החיים שלי של מרק שאגאל. שמעת על ספר כזה? אני מניח שיש אוטוביוגרפיה של שאגאל, ואפילו אולי ביידיש. השאלה, the question is if she has it now. לא, now היא בטוח שאין לה. So let's say to Aviva that if she can prepare the book of Chagall, of Marc Chagall. או יש, היא כותבת גם לגבי ספר של בלה שאגאל ביידיש. היא לא בטוחה שיש, אני יכולה לחפש. אוקיי, לשיעור הבא, for the next time, the next meeting hour, if Aviva can find Bella Chagall or Marc Chagall in Yiddish, or you, Vera, we can do it next week. אוקיי, אבל אם לא, אני מבקשת, אני עוד לא הספקתי, על מספר של קטיה מולודובסקי לגבי ירושלים. איזה ספר? קטיה מולודובסקי. This is the author, but which book? רגע, אני לא זוכרת בדיוק. Is this a book of poems or of prose? Prose. Okay, if you can, for the next meeting, find what you want us to read, we will first... יש לי את זה אפילו, אני יכולה עכשיו להעלות את זה. בבקשה, תעלי את זה. אבל אם יש לך, מה השם של זה? רגע, אני ירדתי משם, זה ספר שהיא כתבה על ארץ ישראל. הרומן שלה על ארץ ישראל. זה כאילו לא רומן, היא כתבה סיפורים על ארץ ישראל כאשר היא תיירה, איך זה? כאשר היא חיה בשנות ה-50 בתל אביב. כן, אבל היא כתבה את זה אחר כך בארצות הברית. אוקיי, כן. אז בבקשה, תעלי אחד הסיפורים. אוקיי, רגע. רגע. איפה זה? זה מולודובסקי. So Aviva will try to find for the next meeting what the Chagalls write. And now Vera will put on the ekran one of the stories Kadia Molodovsky wrote on the basis of her acquaintance with Medinat Israel when she lived here in Israel in the beginning of the 50s. שלמה חזר אלינו. יפה, שלמה. שלום, שלמה. שלום. עכשיו ורה תעלה סיפור
של קדיה מולודובסקי, כי נודע לנו שהאבא של נחמה מאוד חולה, והוא אושפז בבית חולים, ונחמה לא תוכל להיות איתנו היום. ומכיוון שהתחלנו לקרוא סיפורים של חנה בלנקשטיין בהמלצתה של נחמה, אנחנו נחכה שנחמה תחזור, ובינתיים ורה הציעה, וגם אביבה הציעה, אבל הראי אביבה הציעה שנקרא, מה? הדלתות? אביבה הציעה שנקרא ביידיש מה שבלה שאגאל או מאק שאגאל כתבו על הביוגרפיה שלהם, ואם היא תמצא את זה בפגישה הבאה, נוכל לקרוא. בינתיים, ורה מעלה סיפור של קדיה מולודובסקי על מדינת ישראל, כאשר קדיה חיה פה בתל אביב בראשית שנות ה-50. ורה? כן. מצאת? כן, כן, זה כבר במסך. מה שם הסיפור? שם הסיפור זה ירושלים. ירושלים. בסדר, אנחנו יודעים, we know that the topic ירושלים is one of the most wide themes, topics Yiddish writers wrote about them. But there is a big difference if you wrote about Jerusalem while you are longing for Jerusalem, or you wrote about Jerusalem while living in the state of Israel and knowing directly what Jerusalem was at the beginning of the Jewish state. As Vera, can you say to us where was it published? רגע, אני אסתכל איך נקרא את הספר. What is the name of the book in which the story Jerusalem exists? Auf die Wegen von Zion. Auf die Wegen von Zion. בבקשה, ורה. Everyone can see the story on the ekran. ירושלים. משהו קרה לי. שלמה, אתה רואה את זה על המסך? לא, אני... האם שלמה שומע? יש לי בעיות עם הרמקול שלי, דקה אחת, אני רק אסדיר את זה. עכשיו שומעים. ורה, אוקיי, אני עכשיו רואה את זה, בסדר. רגע. זהו, זה הסיפור. התחלה בדיוק מישעיהו. וואו. מה את אומרת, ורה, מה אמרת? שמההתחלה כתוב מספר ישעיהו. אולי שלמה יודע את זה בעל פה? לא, רגע, אני עסוק עכשיו בלמצוא את הרמקול שלי. אני רוצה להגביר אותו ולא מצליח. ורה, אני מבקש, אני יוצא לרגע ותכניסי אותי עוד מעט בחזרה. בסדר גמור.
תתחילי ורה את הסיפור. מההתחלה זה כתוב פה בעברית. תקראי מה שכתוב. בסדר. על חומותייך ירושלים, רק שבלי ניקוד. הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. תמיד לא יחשו This is a quotation which we also read in the Seder of Pesach, and Kadia Molinovsky begins the story with a quotation. Okay. שלמה חזר. כן, בבקשה. עכשיו אני שומע אתכם, אתה שאלת משהו, אתה מוכן בבקשה לחזור על השאלה. שאלתי אם אתה רואה במסך את הסיפור בירושלים. כן, עכשיו אני רואה אותו היטב. טוב, וגם אביבה רואה את זה, אני מקווה. שלום אביבה, אני לא מכיר אותך. שלמה, התקשורת כל כך לא טובה שם, שהיא כנראה לא יכולה פשוט להיכנס לזה. לא, אבל היא מגיבה בצ'אט, והיא תגיד לנו בצ'אט אם היא רואה את הסיפור, ואנחנו מתחילים. רגע, אני אסתכל. כן, היא רואה. יופי, תתחילי ורה. לא, אז עדיף ששלמה כבר תקרא. מה? שלמה, אתה יודע את זה בעל פה. את רוצה ששלמה, החזן שלנו, יתחיל לקרוא. שלמה, אתה רוצה? כן, נו, כמו שאתה יודע, שלחמור תערב נהירתו, כלזמיר שירתו. מאיפה הציטוט הזה? חנניה רייכמן. יפה. המשלים שלו. אוקיי. אבל ורה לא הבינה. ורה, הבנת? אם תגיד לי עוד פעם ויותר... ותסביר. לאט, לא. הקול של החמור נקרא נעירה. לחמור תערב נעירתו, זאת אומרת, החמור אוהב את הקול שלו, כי לזמיר שירתו, כמו שהזמיר אוהב את השירים שלו. יפה. זה תשובה לקומפלימנט שקיבלתי מיחיאל. אוקיי. אז אם אתה כבר אומר ככה, I want to say that there is a parallel saying by one of the Yiddish writers from the 19th century, and he said, Der Worem, התולעת, liegt in Chrein, התולעת שוכב בתוך החריין, und meint, dass das ist der Ort in der Welt. והתולעת חושב שזה המקום הכי מתוק בעולם. Everything is relative. תתחיל, שלמה. אז רגע, על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה, תמיד לא יחשו המזכירים את אדוני, אל דומי לכם ואל תיתנו דומי לי, עוד יקונו, עד יקונו ועד ישים את ירושלים תהולה בארץ. ישעיהו סמך בית. ציטוט מספר ישעיהו, שבקיצור, שלמה, מה משמעותו? זאת אומרת, אני הפקדתי אנשים שישמרו על העיר ירושלים, ותמיד לא יחשו המזכירים את שם אדוני, זאת אומרת, אלה שמזכירים את שם אדוני לא ישתקו. נכון.
אל דומי לכם, זאת אומרת, אתם לא תדברו, ואל תיתנו דומי לנו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהולה בארץ. המילה תהולה, אני מכיר אותה ממקום אחר, כן. היא משהו כמו אבון. אני לא יודע מה המשמעות במקרה הזה, כי יש באיזשהו מקום נזכר, הן למלאכה ויתן תהולה. ושם זה מוזכר במשמעות שלילית. פה אני באמת לא מבין מה זה. אם אנחנו נסכם ונגיד שעד כמה שאני מבין, הציטוט הזה מספר ישעיהו, this quotation from Isaiah the prophet, means to להצהיר, to declare that Yerushalayim will be always in the mind of every Jew until the moment it should revive. It should be restored from the destruction of the city. דניאל נכנס. שלום דניאל. כן, שלום. כן, אני לא יכול לחזור ולהגיד לך מה אנחנו עושים, כי כבר דיברנו על זה, אתה תשים לב לבד. עכשיו שלמה מתחיל לקרוא סיפור של קדיה מולודובסקי, שם הסיפור ירושלים. שלמה, בבקשה. Auf deine Schutzmauern Jerusalem hab ich befehlen Wächter auf Tag und auf Nacht. לא תג. תוג, סליחה. שוצמוירן, אני לא יודע מה זה, מוירן זה לפחד. על חומותייך ירושלים. זהו תרגום ליידיש של הציטוט מישעיהו. הלאה. Und wollt nicht schwiegen keinmal? לא schwiegen, schweigen. Und wollen nicht schweigen keinmal, die wem der Mond Gott. כן, זה ההמשך של התרגום. כן, הלאה. רוט nicht, oi, und ihr sollt nicht losen ruhen, bis wird aufrichten und der Heuben aufrichten להקים את העיר ירושלים מההריסות שלה. הלאה? זה היכונן במקור. בדיוק. Und der Heuben Jerusalem zu der Leib von der Welt. המילה תהולה מתפרשת כאן. לחיוב. מה? לתהילה אולי. תהילה בארץ, כן. לא עם der Welt, von der Welt, כן. האם נוכל להתחיל סוף סוף את הסיפור? האם נוכל מה? להתחיל סוף סוף לקרוא את הסיפור. כן, תחילת הסיפור מוקרנת עכשיו על המסך. בבקשה. ירושלים ist das Herz von jüdische Volk. ירושלים היא הלב של העם היהודי. מה הרץ? מה זה הרץ? לב. לב. טוב. ירושלים היא הלב של העם היהודי. כן. In Jerusalem ist gestanden der Beis Hamikdash. בירושלים עמד בית המקדש. נכון. was שלמה המלך hat
אויס גבויד, ששלמה המלך בנה. כן. In ירושלים זיינן גוון דיידיש מלוכים. בירושלים היו, או נגיד מלכו, אם נתרחק קצת מהמקור, בירושלים מלכו המלכים היהודיים. כן. דort זיינן גוון די נביאים. שם היו הנביאים. was Gott hat gerät zu sei, שאלוהים דיבר איתם. in ירושלים רות די שכינה. בירושלים שוכנת השכינה. מה זה רות? לא, אתה לא קראת את המשפט עד הסוף, לכן אתה לא יודע. לא, יש נקודה. in ירושלים רות די שכינה, נקודה. שלמה, רות די שכינה. רות, לא הוט. in ירושלים רות די שכינה. השכינה נחה בירושלים. נחה, טוב. אני לדעת, שוכנת השכינה, בסדר. ירושלים is הייליק. לא הייליק. לא הייליק, כן. ירושלים היא קדושה. כל זה כותבת קדיה מולודובסקי, הסופרת המפורסמת ביידיש, אחרי שהיא גרה במדינת ישראל, והכירה גם את תל אביב וגם את ירושלים. וקדיה מולודובסקי מתחילה סיפור על ירושלים, וקודם כל היא אומרת, first of all, קדיה מולודובסקי says what the Jewish people think and thought and will be thinking in the future about the centrality of Yerushalayim. I must say that in Hebrew, Kadia Molotovsky is very famous for the poem The Coat. Right. Hami'il. Okay. For children. For children, yes. And it's a story about a coat that goes or went from child to child until he became an accumulation of holes. Yeah. And the end of the poem is, and והיתר חור מול חור תקבלו לפי התור. וזה פואמה נפלאה. אני זוכר את ההתחלה שלה, ואם תרשו לי, אני אדקלם אותה עכשיו. בוא נשמע. החייט עוסק בחית, וילדים לו מלוא הבית. חיל רב ברוך השם, ותינוק בחיק האם. כאן המעשה נפתח, לא בגדי לבן בצח, מעשה במעיל של חורף, בעל סדק צר בעורף, הוי תפרו מעיל של חורף, בעל סדק צר מעורף, לבחור גדל יגוץ, שיהיה לו חם בחוץ. רץ גדליהו בו שנתיים, והמעיל זהב פרביים, עוד שנה והמעיל כאילו, עוד יותר יפה אפילו. עד כאן. יפה. אבל יש, אני חושב, איזה 8 ילדים שהמעיל עובר. כן, וזה עובר משלב לשלב. כן. זה פואמה נפלא, שיר ילדים נפלא. לקדיה מולודובסקי יש הרבה כאלה. אני לא יודע אם זה תורגם, וזה נכתב במקור ביידיש, אני לא יודע את ההיסטוריה של... לא, זה כנראה תורגם. וקדיה מולודובסקי
מוכרת בישראל, מכיוון שתרגמו חלק מהדברים שלה לעברית. כן, נמשיך. אני פשוט יודע את זה בעל פה, משום שדקלמתי את זה לכל ילדיי ונכדיי. יפה מאוד. וזה רק מראה כמה חשוב בעבר, כאשר לימדו אותנו לזכור בעל פה טקסטים. נכון. היום, בחינוך הישראלי, הם לא מבינים מהי החשיבות של לזכור בעל פה. אמת ויציב. סליחה, רגע, סליחה. אני אצטרך לצאת לכמה דקות. שלמה, אם אני אתן לך פשוט שאתה תכניס אותי לזום אחר כך, אתה תהיה הוסט עכשיו? אתה מוכן? אני מוכן, האם צריך להכניס אותך לזום? זה יהיה לי לכבוד. וואו. אז רגע, איך אני? אבל על מה אני צריך ללחוץ? זאת אומרת, אם השם שלך יופיע לי על המסך למעלה, אני אכניס אותך. לא, אני אצטרך לתת לך הוסט. איך? תשאירי את זה ככה, תיכנסי מתי שאת רוצה, וכשתחזרי תצאי. טוב, בסדר, אני משאירה את זה ככה, יש טקסט, אפשר לקרוא בינתיים. תמשיך שלום. רק רגע, אבל איפה אנחנו, את הזזת פה משהו? לא, לא. רגע, במלכים? ירושלים ירושלים heilig. heilig, כן. ירושלים heilig. את לכן נומן הות ירושלים. ירושלים... לא כתוב נומן. את לכן... זה לא מנוקד. נאמן. מה זה עין ביידיש? איך קוראים עין ביידיש? איך? את לכן נומן. לא. איך האות עין ביידיש, איך היא מצלצלת? נמן. אז תקרא לפי את לכן נמן. את לכן נמן הות ירושלים. ירושלים היא קדושה, יש כמה שמות יש לירושלים. wenn man sagt die heilige Stadt, לא הייליקה, היא הייליקה, כן, כאשר אומרים העיר הקדושה, heißt es ירושלים, heißt es ירושלים. כאשר אומרים העיר הקדושה, פירוש הדבר ירושלים. נכון. wenn man sagt die ewige Stadt, כאשר אומרים עיר הנצח, heißt es ירושלים. wenn man sagt die נתלכה שטות, לא כתוב נתלכה, מה כתוב? גטלכה שטות. גטלכה שטות, כן. heißt es ירושלים. heißt es. מה זה גטלכה? אני לא יודע. מה זה גוט? כאשר אומרים עיר האלוהים, מתכוונים לירושלים. Kein Stadt auf der Welt ruft man nicht mit die Namen bloß Jerusalem. שום עיר שבעולם איננה נקראת בשמות האלה חוץ מירושלים. יפה. טוב.
להמשיך. כן? בינתיים, meanwhile, קדיה מולודובסקי began her story with declarations about the centrality of Jerusalem, but where is the story? Let's see. כן. זרעת, אורלט, תרעלט, אורלט, is ירושלים. לא הבנתי. אני גם לא. זרעלט, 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 מאוד זקנה, אורלט, מה זה אורלט אני לא יודע. לא כתוב אורלט. אורלט. אורלט, א' ו'. כן, אורלט, נכון. אורלט, זאת אומרת... ירושלים. מה זה אורלט? אלט זה ישן, אורלט, ישן שבישן. אוקיי, אז ישנה מאוד, ישנה שבישנות היא ירושלים. דוד המלך הוד gemacht ירושלים פרזיין הויפט שטאט. דוד המלך עשה את ירושלים להויפט, לעיר הבירה שלו. לעיר הבירה שלו. ruft man ירושלים euch die Stadt von דוד המלך. Die Stadt von דוד המלך. קוראים לירושלים גם עירו של דוד המלך. שלמה המלך הוד gebaut dem בית המקדש in ירושלים. שלמה המלך בנה את בית המקדש בירושלים. Der Beis המקדש ist gestanden auf a Berg. נכון. בית המקדש עמד על הר. כן. ruft man dem Berg הר הבית. קוראים להר הזה הר הבית. Der Berg von dem Beis המקדש. למרבה הצער אני לא יכול להמשיך לדפדף בקטע הזה, ואני אצטרך למצוא אותו בעצמי, אני לא בטוח שאני אוכל. זאת אומרת, אני לא בטוח שאני יכול... ווורה איננה. ווורה איננה. אביבה היא מסוגלת לעשות את זה? אני לא חושב, מכיוון שהטקסט אצל ורה. רק רגע, איך אני אנסה לעשות את זה? פעם. אנחנו בתחילת השיעור. רק רגע, אני יכול לעשות את זה. אני מפחד שאם אני אצא, אני לא אוכל להיכנס. טוב, עד שתמצא דרך, אם תמצא... לא, אני לא רואה שאני מוצא, כי אני לא... אז אנחנו נחכה לורה, אבל בינתיים, in the meantime, while we are waiting for Vera to come and help us to see the screen, what do we have until now in the story? סליחה, ורה הגיעה. אז בבקשה, סליחה, ורה, את מוכנה להרים את הטקסט למעלה, כי אני הגעתי עד הסוף. מצוין. כן, עכשיו אני רואה, אתה יכול להמשיך, יחיאל, או שאתה רוצה שאני אמשיך? אני אמשיך בשאלה, what did we have until now in the story Kadia Molodovsky is writing? We didn't have any
development of a story. We had an unusual way by Kadia Molodovsky to speak about the names of Jerusalem. What we had until now, which Shlomo read, we had a kind of resume Kadia Molodovsky does about the different names of Jerusalem. Until now, it's not a story. Until now, it's a kind of anthology of the different names Jerusalem is mentioned in cultural Jewish history. Now, the question is if the story will go on until the end like that, or something will happen. Let's see, Shlomo. Dreimal a Jahr pflegen die Jiden von Eretz Israel alle sein kein Jerusalem zum Beis Hamikdash. Und auf Pesach, auf Shavuos und auf Sukkot. תרגום. שלוש פעמים נוהגים היהודים של ארץ ישראל לעלות לירושלים, לבית המקדש, בפסח, בשבועות ובסוכות. Das hat geheißen Ole Regel sein. Ole Regel sein. זה היה קרוי עלייה לרגל. או במילים אחרות, שלוש רגלים. כן. זי פלגן גן... לא זי פלגן גן zu Fuß, zu lieb der Heiligkeit von der Gang zum בית המקדש. הם נהגו ללכת רגלית, למרות הקדושה... למה למרות? רגע, למה למרות? צוליב. צוליב בשל. בשל die Heiligkeit הקדושה von dem Gang zu בית המקדש. בשל הקדושה של הדרך לבית המקדש. Sie haben gebracht in Beis Hamikdash zur erste Frucht von seinen Feldern und Felder und Gärtner. Weingärtner. מה זאת המילה בין? ורה. ו' פעמיים, י' פעמיים, נון סופית. ויינגרטנר. ויין. אני ראיתי פשוט זין במקום נון, כן, טעות שלי. גנים איפה שגדלו הנביאים ליין, כן. הם הביאו לבית המקדש את ביקורי הפירות, ביקורי היבול של השדות שלהם והיקבים שלהם. תשימו לב, כן, תשימו לב, מה קדיה מולודובסקי עושה עד עכשיו? היא חוזרת, she is repeating what it's written in the Holy Scriptures about the centrality of Jerusalem.
So, until now, what Katia Malodowski is doing, she is repeating what happens in Jerusalem every year, while the Jews living at that time are agricultural Jews. So she is describing the old times of Jewish settlement in Jerusalem. כן. Sie haben gebracht Schaf und Rinder und Korbanos. Korbones. מה זה שוף? שוף, קטל. בקר. כבשים, לא. כבשים, רינדר זה בקר. הם הביאו כבשים, בקר וקורבנות, נקודה. כן. Freilich sind gewesen die Tritt von den Juden. לא von die Juden, זה הגרמנים. von den Juden. הטריט זה התפילות, לא? צעדים. הצעדים של היהודים היו שמחים. wenn sie seinen gegangen כאן ירושלים, כאשר הם הלכו לירושלים. Right. 34 ברינימר, 34 ברינימר, מה זה ברינימר? לא כתוב ברינימר. ברינימר. איזה אותיות? בית ריש יוד נון, יוד מם עין ריש. מה המילה הבאה? זיינן, גוון אופן הר הבית, כדי דוס Volk, was kommt zu Bet HaMikdash, soll haben Wasser. זה ברינימר, זה כנראה שקטות. אלא ברונימר. הברונם? לא, זה עם שני יהודים. כתוב ברינימר. זה כנראה שקטות של מים. לא, אני חושב שהברונם זהו, מקום עמוק באדמה עם מים. באר, כן. אבל כתוב ברינימר, בית ריש, יש שני יהודים, ולא ברונימר? יש בית ריש, יוד, נון יוד. בית ריש יוד, מה? נון יוד. ברינימר. ברינימר. והכוונה זה לבונים, כן. 34 בארות היו בהר הבית, כדי שהעם שבא לבית המקדש יהיה לו מים. כן. הרוישיקה שטות איזגבין ירושלים. הרוישיקה, רויש זה בטח מרכזי, לא? לא. רוישיק זה רעשני. מה זה? עיר רעשני הייתה ירושלים, שהיה שם הרבה רעש. הרוישיק ירושלים הייתה רעשנית? כן.
zu lieb Beit Hamikdash hat sich dem ganze Volk gezeugen ahin. בגלל בית המקדש, כל העם נמשך לכאן. כן, ההין לשם. עכשיו בא פרק חדש, די רוימר מחי חרוב ירושלים. די רוימר מחון חורב ירושלים. עד הפרק הזה, קדיה מולודובסקי is trying to make a resume of the centrality of Jerusalem for the Jewish people, which were agricultural people, and what was happening every year when the folk, the Jewish people, brought to Jerusalem the first fruits of their agricultural work. So what Kaya Mlodowski is doing here, she's not writing a story as a writer writes a story. She is reminding the Jewish people who read Yiddish what kind of importance Jerusalem had in old times for the Jews living in the land of Israel, and what was the centrality of Jerusalem. Now, the second chapter has a title, How the Romans Destroyed Jerusalem. So we can... סליחה? אפשר שאלה? כן, בבקשה. בשביל מי היא כותבת את זה? כי לי זה מובן מאליו, אז מי לא ידע את הסיפור הזה, אם אפשר להגיד ככה. אוקיי. מי יכול להגיד לי מה שם הספר שבתוכו מופיע הסיפור? ורה? קודם ראינו. רגע, auf der Wegen von Zion. auf die Wegen von Zion. על הדרכים של ציון. זאת אומרת, הסיפור הזה על ירושלים הוא סיפור בתוך קונטקסט רחב יותר, מה קרה עם העם היהודי כאשר הוא ישב על אדמתו. ודניאל שואל, דניאל אומר, אני כבר יודע את זה, בשביל מי היא כותבת את זה? אז קודם כל... לא רק אני. מה פירוש לא רק אתה? לא, אני אומר, לא רק אני מניח שרובם של היהודים היו פחות או יותר יודעים את זה, אני לא יודע, אבל אני שואל, בסדר. אז אני אשאל אותך, תיקח כיום, תתפוס 10 יהודים ברחוב, ותשאל אותם,
מה היה בימי בית המקדש הראשון? איך חיו היהודים? מה היה המעמד של ירושלים? אני מאוד בספק. אם קדיה מולדובסקי לא הייתה צריכה לספר לאותם 10 יהודים ברחוב, מה המרכזיות של ירושלים, ומה הם 3 רגלים, כי 3 הרגלים כיום הפכו לחלק מהתפילה, לא מחיי היומיום של חקלאים יהודים. ברגע שבית המקדש חרב, כל הסיפור של מה שהיה לפני שהרומאים החריבו אותו, צריך להזכיר את זה. כי בזיכרון הקולקטיבי, מי שלא מתפלל, לא יודע. כן. שלמה, הפרק השני. תחזור על הכותרת. די רוימר machen חרוב ירושלים. הרומאים עושים חורבן של ירושלים, אם לעשות את זה מילולית, את התרגום. כן. הרומאים מחריבים את ירושלים. כן, בבקשה. צווי מול, לא צווי. צווי מול, כן. ist חורב גבורן ירושלים. פעמיים חרבה ירושלים. einmal haben die Babyloner חורב gemacht ירושלים. בפעם הראשונה היו הבבלים einmal, אנחנו נתרגם פעם אחת. לא בפעם הראשונה, פעם אחת. פעם אחת החריבו הבבלים את ירושלים, und zerstört dem ersten... zerstört, ein ביידיש מצלצל נכון, נכון. und zerstört dem ersten בית המקדש, dem zweiten Mal haben die... סליחה? zweiten. לא zweiten, zweiten. Und zweiten Mal haben die Römer חורב gemacht ירושלים. והפעם השנייה היו הרומאים שהחריבו את ירושלים. כן. עכשיו, עובדה היסטורית כזאת, שירושלים חרבה פעמיים במשך ההיסטוריה, דניאל יכול להגיד, אנחנו לא יודעים, בשביל מה צריך להזכיר את זה? אז אני חוזר ואומר, ועונה לדניאל, תתפוס 10 יהודים ברחוב בירושלים כיום, ותשאל אותם. אני בספק. אני מנסה להבין בקונטקסט של התקופה שלה, כשהיא כתבה את זה, למי היא כתבה את זה. הוא יותר השאלה שלי. היא כתבה את זה באמריקה. אוקיי, זה בסדר, אבל לא ידעתי. אבל אני רוצה להבין מה דניאל אומר. מה אתה אומר? שקדיה מולדובסקי הייתה צריכה לכתוב את זה כשכתבה את זה, והיום היא לא צריכה, מפני שכולם יודעים? לא, בוודאי שלא. אני רק מנסה להבין בקונטקסט של התקופה שלה, איפה היא הייתה.
למי היא כתבה את זה? מי היו האנשים האלה שהיו קוראים את הפרוזה שלה? כן. קדיה מולודובסקי, ואתה שואל שאלה חשובה, למי היא כתבה? ואני מוסיף באיזו שפה. אל תשכחו שבשנות ה-50 רוב היהודים לא היו במדינת ישראל. בשנות ה-50 קדיה מולודובסקי כאילו חוזרת להזכיר שבהיסטוריה היהודית כאלה וכאלה דברים קרו בארץ ישראל. בארץ ישראל איפה שהיהודים כבר לא חיים 2000 שנה ויותר. הייתי אומר, עד כאן מה שקדיה מולודובסקי כתבה, היא כותבת סיפור שרשום כבר במקורות. אז למה היא כותבת אותו? כדי לרענן את הזיכרון הקולקטיבי. כן? טוב, שלמה ממשיכים. In Stott nicht gewähren kein Wasser und kein Brot. בעיר לא היו מים ולא היה לחם. לא, רגע, קודם תקרא נכון. In Stott is nicht gewähren. gewähren, אמרתי. אמרת gewähren. gewähren, sorry. kein Wasser und kein Brot. זה בעצם גרמנית, kein Wasser und kein Brot, נכון? לא, זה יידיש. זה יידיש. לא היה שם, בעיר לא היו מים ולא היה לחם. בגרמנית גם אומרים וסר, ולא אומרים ברויט, אלא אומרים ברוט. לא, אבל הקיין. כן, אבל כתוב... קיין זוהי שלילה לגיטימית ביידיש. כן. שאין שום דבר. Ich hab nicht kein Zehen. אין לי שיניים. בגרמנית יש מילים מקבילות, אבל זה יידיש לגיטימית. כן. אני חשבתי שזה גרמנית. טוב, לא. זאת אומרת, יש בגרמנית צורה דומה מאוד, אבל אנחנו לא בשלב שאנחנו לומדים מהגרמנית מה זאת יידיש. אחרי 1000 שנות דיבור ביידיש. איך היית אומר ביידיש, שלמה? מה אתה אומר? אני שואל איך היית אומר קיין ביידיש. In Stott ist nicht gewähren Wasser und Brot. כן, אבל העניין הוא, שלמה. לא, לא. אני לא מתיימר להיות בלשן גרמני. הייתה לי הרגשה כזאת. לא, אבל אתה צריך להבין. אתה יכול להגיד מה שאתה אומר, in Stott ist nicht gewähren Wasser und Brot. אבל ביידיש, מלפני מאות בשנים, כאשר שוללים משהו, בעיר לא היה מים. השלילה ביידיש היא בדרך כלל כפולה. In Stott ist nicht gewähren kein Wasser. ניט וקיין זה שתי מילים ששוללים היעדר המים.
השלילה הכפולה היא חובנית ועשר, או היא חובנית כן ועשר? היא חובנית כן ועשר, זו הצורה ביידיש המקובלת. אני מוכרח להגיד לך שזה מזכיר את הבור ריק, אין בו מים. יש פסוק בבראשית, כשרצו להכניס את יוסף לבור, אז כתוב שם, והבור ריק, אין בו מים. ואז רש"י שואל, אם אתה אומר ריק, אז זה ברור שאין בו מים. אז הוא מוסיף ואומר, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. לכן הוא לא ריק לגמרי. יפה מאוד. טוב. תמשיך. כן, ברוד. דניאל, אתה מכיר בוודאי את זה, זה היה בשבילך. כן, כן. אבל זה כל... מה אתה אומר? זה כל הסיפור הזה שלמשל בצרפתי אומרים איך קוראים לה? ניגשון, כלומר, אם אני... ניגשון, שלילה. כן, אז גם לא אומרים בצרפתית כמו אומרים בעברית, אין כלום, אומרים אין שום דבר, קשה לתרגם את זה, כי זה לא, הצורה הגרמטיקה היא לא אותו דבר. כן, כי כשאתה אומר אין כלום, אז זה ברור שכלום לפחות יש. אז זהו, משהו כזה, אבל זה... ממשיכים. די בפלקרונג, לא פלקרונג, די בפלקרונג. די בפלקרונג is ausgegangen von Hunger. אני לא יודע מה זה בפלקרונג. בפלקרונג האוכלוסייה, בא מלשון פולק. די בפלקרונג האוכלוסייה. האוכלוסייה is ausgegangen. פשוט דעכה מרעב. יפה. ירושלים is gefallen. ירושלים נפלה. היא לא gefallen, is gefallen. Gefallen. Die Römer haben Chorub gemacht, die Stadt und verbrennt dem zweiten Beis Hamikdash. הרומאים החריבו את העיר והבעירו את בית המקדש השני. ושרפו. כן, שרפו, הבעירו, זה אותו דבר. verbrennt der zweiten Beit HaMikdash. Das ist geschehen im Jahr 17 von 1. Jahrhundert. Das ist geschehen, רגע, צריך לקרוא נכון. Das ist geschehen in Jahr איזה? 17. 70 von 1. Jahrhundert. זה קרה בשנה ה-70 למאה הראשונה. אחרי ישו, כן. Sie haben verbeten, Aiden zu sein in der Chorberstadt. הם הזמינו יהודים כדי שיהיו בעיר החרבה. כן. Die Römer haben weggestellt in Jerusalem. gestellt in ירושלים. הרומאים הקימו בירושלים die Status von Sere Gotter. ein ביידיש זה die Status von Sere Getter. גטר, הם הביאו צלם בהיכל. כן. רבי יוחנן בן זכאי
und gesagt zum Volk. Rabbi Yochanan ben Zakkai amar la'am. What Jerusalem is chorb in the Beis Mikdash is verbrennt, is Jerusalem heilig und der לא heilig, אלא heilig, is Jerusalem heilig und dem Ort, was es ist gestanden, der Beis Mikdash ist heilig. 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 מה שאמר רבי יוחנן בן זכאי הייתה, למרות שירושלים חרבה, כן. ובית המקדש נשרף, ירושלים היא קדושה, und der Ort von es steht der Beit Mikdash, והאדמה שבה עמד בית המקדש היא קדושה. כן. Dreimal ein Jahr darf jeden ohne Regel sein, kein Jerusalem. 3 פעמים בשנה חייבים יהודים לעלות ברגל לירושלים. Soll nicht verstummt werden der Klang von die Tritt von die Eule Regel, kein Jerusalem. soll nicht verstummt werden. מה זה verstummt werden? שלא תהיה שוממה, זה מה ההקשר. לא. מה זה שטום ביידיש? שטום זה אילם, לא? נכון. אז זה soll nicht verstummt werden, שלא ישותק. כן? שלא מה? עוד פעם? לשתק, לא ישותק. שלא ישותק. כמו שאצל אדם אילם, שלא מדבר. כן. Der Klang הצלצול von die Tritt היה לנו היום. של הצעדים. סליחה? צעדים, צעד. שלא ישותק כל הצעדים של עולי הרגל לירושלים. Und azoi haben jeden getan, וכך עשו היהודים. דreimal היו, 3 פעמים בשנה, seinen sie eule gewähren zu der Chauberstadt Jerusalem. Chauberstadt Jerusalem. הם 3 פעמים בשנה הם היו עולים לירושלים החרבה. כן. Die Römer haben verbeten die Juden herabgehen auf den Harabais. הרומאים הם ביקשו, verbeten, ביקשו מהיהודים. הזמינו, verbeten, הזמינו את היהודים לעלות, herabgehen auf den Harabait, לעלות להר הבית. sei gestanden vor der Weiten, והם עמדו מרחוק, גקוקט אופן הר הבית. עמדו מרחוק והשקיפו להר הבית. כן. auf dem Ort, wo der Ort, wenn der Beis Hamikdash ist gestanden, haben Auszeugen die Hand mit Gewein beklagt dem Churban. מהאדמה שעליה עמד בית המקדש. אורט זה המקום. המקום, אוקיי. המקום שבית המקדש היה קיים בו. הם הושיטו את הידיים כאשר הם ביקרו את החורבן. קטע חדש.
ערב טוב. רק רגע. עד כאן, מה ששלמה קרא, ומה שקדיה מולודובסקי כותבת, אנחנו קוראים אצל קדיה מולודובסקי ניסיון לכתוב מעין סיפור שחוזר בעיקר על חורבן ירושלים פעמיים בידי הבבלים והרומאים, אבל הכיסופים, הגעגועים של יהודי ארץ ישראל למקום שבית המקדש פעם עמד שם, זהו הדבר שלא משתנה. בבלים ורומאים החריבו את בית המקדש פעמיים, אבל היהודים לא מפסיקים להתגעגע למקום בית המקדש. ומה שקדיה מולודובסקי עושה, היא מחזקת בסיפור הזה את התקווה שבית המקדש השלישי אי פעם יקום. ואני שואל את עצמי, קדיה מולודובסקי הייתה סוציאליסטית, פעילה בחינוך יהודי בוורשה, משוררת ופרוזאיקונית, ובשבילה בכל זאת העובדה היסודית שבית המקדש היה בעבר הרחוק המרכז של חיי היהודים החקלאים בארץ ישראל, הוא מקום הקורבנות והתפילה. בשבילה, חלק זה של ההיסטוריה התרבותית של העם היהודי, קיים בזיכרון הקולקטיבי, ואותו היא באה לחזק בסיפור הזה. ונשאלת שאלה מעניינת, איך אדם מודרני כמוה, כן? ועליה היו חשובי ספרי יידיש שהסתכלו קצת בחשדנות, כי מי שהכיר אותה בוורשה ידע שהיא אישה קשה, לא מתפשרת, עקשנית.
מודרנית. הייתה לפחות ובכל יפה? זאת, סליחה? הייתה לפחות יפה? זה אל תשאל אותי, מפני שאני כבר עשרות שנים. יש תמונה, שלמה, בוויקיפדיה. אתה יכול לראות את התמונה שלי. ויפה? מבחינתי כן, אולי זה לא בטעם שלך, אני לא יודע. תלוי מאיזה גיל התמונה, אבל אני מניח שקדיה מולדובסקי, בעלת אופי חזק, אישה אינטליגנטית וערנית, מתי נראתה כדמות מעניינת. אני את חטאי מזכיר היום. כן. אני תמיד חשבתי שקדיה מולדובסקי זה גבר. למה? לא, אני לא צוחק. לא עלה בדעתי שמדובר במשוררת. למרות הסיומת יא, אבל קדיה זה... כן. זה כמו פטיה ברוסית, אני יודע. זה גבר. כן. רגע. זהו, אנחנו נצטרך לעצור 5 דקות לפני 7. וניפגש ביום חמישי. אולי נגמור לקרוא ונראה לפי המצב אם נחמה יכולה לחזור, ואם לא, האם אביבה תמצא את הביוגרפיות של השגלים. ואני מודה לכם על ההקשבה, וניפגש ב17:45. תודה רבה לך. כן, בבקשה. תודה רבה. 17:45 ביום חמישי. להתראות. להתראות. תודה. תודה. כיבית את